אולי אנחנו נראה את הכתבה המסכמת את פרטי הדברים. נשיא ארצות הברית פתח בהצהרה: אני דורש שישראל תסכים להפסקת אש חד צדדית מיידית ותעצור כל פעילות התקפית, במיוחד תקיפות מהאוויר. ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו שואל בתגובה ומה תקבל ישראל בתמורה לעצירת האש, ונשיא ארצות הברית אובמה מתחמק ועונה באופן מעורפל: אני מאמין שחמאס יעצור את ירי הרקטות. נתניהו מזכיר: חמאס הפר את כל 5 הפסקות האש הקודמות, הוא ארגון טרור, מחויב להשמדת ישראל. אובמה אינו מקשיב. אני חוזר ומצפה, אומר הנשיא האמריקני, שישראל תעצור את כל פעולותיה הצבאיות באופן חד צדדי, שכן תמונות ההרס מעזה מרחיקות את העולם מעמדת ישראל. נתניהו מוסיף: הצעת קרי, בלתי מציאותית לחלוטין, העניקה לחמאס יתרונות צבאיים, דיפלומטיים. אובמה עונה לו: בתום שבוע לאחר תום הפעולות הצבאיות של ישראל, יתחילו קטר וטורקיה במשא ומתן עם החמאס על בסיס הבנות 2012, ובהן התחייבות ישראלית להסיר את המצור ואת ההגבלות מעל עזה. נתניהו ההמום עונה לו: קטר וטורקיה הן התומכות הגדולות ביותר של החמאס. אי אפשר לסמוך על כך שיהיו מתווכות הוגנות, אבל אובמה משיב: אני סומך על קטר וטורקיה, וישראל כלל אינה במצב לבחור את המתווכים. נתניהו מתריע בפני הנשיא האמריקני: חמאס במסגרת הזו יוכל להמשיך ולשגר רקטות, יוכל להמשיך ולהשתמש בהתקפות טרור, יוכל להמשיך ולהשתמש במנהרות, אבל אובמה קוטע את דברי ראש ממשלת ישראל ואומר: הכדור במגרשה של ישראל, היא חייבת לעצור את כל פעולותיה הצבאיות. אלה הם הדברים באותה שיחה. איילה חסון.